רובי לוי. אז מה בדיוק הבעיה? אני לא מצליחה להתרכז בכיתה, כי כל הזמן המחשבה שלי נקטעת ש... האמת, אני ממש מבין את העניין. אה? לקפט יש את כל הפרעות הקשב האפשריות בעולם. רגע, אתם רומזים שיש לי הפרעת קשב? לא, מה פתאום, אל דאגה. אמרה לך ומר? בשביל זה יש קלמר. אנחנו נפתור את כל הבעיות.